חמישה קניינים קנה הקדוש ברוך הוא בעולמו, ואלו הן תורה קניין אחד, שמיים וארץ קניין אחד, אברהם קניין אחד, ישראל קניין אחד, בית המקדש קניין אחד, תורה קניין אחד מנין, דכתיב, השם קנה נראשית דחקו קדם מפעליו מאז, שמיים וארץ קניין אחד מנין, שנאמר, כה אמר השם השמיים כסלי וארץ הדום רגלי, איזה בית אשר תבנו לי, ואיזה מקום מנוחתי, ואומר, מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית מלאת קנייניך, אברהם קניין אחד מנין, דכתיב, ויברכהו ויאמר, ברוך אברהם לאל עליון, קונה שמיים וארץ, ישראל קניין אחד מנין, דכתיב, עד יעבור עמך השם, עד יעבור עם זו קנית, ואומר, לקדושים אשר בארץ המה ואדירי כל חפציבם, בית המקדש קניין אחד מנין, שנאמר, מקדש השם קוננו ידיך, ואומר, ויביא מלגבול כל שוהר זה קנית ימינו.